מגדלים יקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? מקווים שהכל בסדר. אנחנו מבקרים עוד מגדל, שותף ותיק של חברת אשל שירותים וטרינריים. גם הוא בחר להתחדש ברצפת התפחות של אשל, רצפה חזקה ועמידה ששומרת על ממשק היגייני, נקי ויבש לגידול הטלאים על המיינקת. איזה יופי. אחלה בריזה, אחלה רוח. הטלאים הקטנים נחים להם על הדרך, שותים מהמיינקת. עלייה מהחצר למיינקת. כמו שאתם רואים, הגמעת טלאים של קולוסטרום, הגמעת קולוסטרום.